שלום לכולם, ערב טוב. אחים יקרים, אנחנו רוצים להתחיל בשיעור, לדבר על פרשת השבוע, פרשת ויקל. לעבוד בידיים ולשמור על ראש שקט, איך מגיעים לפרנסה טובה? תראו אחים יקרים, לפעמים אנשים עוברים ניסיונות מאוד קשים, קשיים בפרנסה, קשיים בבריאות, קשיים בשלום בית, קשיים, כל אחד והבעיות שלו, כל אחד והניסיונות שלו, כל אחד והאתגרים שלו. לפעמים אנחנו תופס אותך מוכן, ולפעמים זה לא תופס אותך מוכן, ולפעמים זה עושה לך בעיות, ואיך אתה מתמודד עם האתגרים שאתה עובר. לעבוד בידיים ולשמור על ראש שקט. פרשת בראשית, חומש בראשית, פרשת ויקל, מספר את התורה שמשה רבנו הקיל 6 ימים תעשה מלאכה. חומש בראשית, פרשת ויקל, מספר את התורה שמשה רבנו הקיל את בני ישראל והתחיל לצוותם על שמירת השבת. בתוך הדברים מופיע פסוק 6 ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון. חז"ל למדו בפסוק זה שלא רק שמירת השבת היא מצווה, אלא גם העבודה ב6 ימים המעשה מצווה. כשם שנצטוו ישראל על מצוות עשה של שבת, כך נצטוו על המלאכה. כי המלאכה והעבודה שבעשיותן על פי תורה ולשם שמיים אף היא בבחינת עבודת השם. אולם הפסוק הזה גם רומז כיצד צריך יהודי להתייחס לעבודה ב6 ימי המעשה. זה נמצא בליקוטי שיחות כרך א' עמוד 187. תראו אחים יקרים ואהובים, משה רבנו, איך הוא מדבר? הוא מדבר ישירות לעם. לעם אליך. ומה היה טבעי יותר מלומר להם 6 ימים תעשו או תעשה מלאכה? אבל הוא לא אומר תעשה, אלא תיעשה. כאשר אומרים לאדם תעשה, פירוש הדבר שעליו להכניס את עצמו בתוך העניין ולעשותו. ואילו כשאומרים תיעשה, יש בכך משמעות, כאילו הדבר נעשה מאליו, מבלי שהאדם יצטרך להשקיע בזה את כל כוחותיו. וזה בעצם מה שהתורה מבקשת ללמדנו. נכון, צריך לעבוד ב6 ימים, וזה אפילו מצווה לעסוק במלאכה, אבל לא צריך להשקיע בעבודה במלאכה את כל הראש ואת כל הנפש. אל תשקיע את כל הראש ואת כל הנפש בעבודה שאתה נמצא. אל תיתן את כל כולך, תיתן בשעות האלה, אבל תאגור כוחות. יש לך בית, יש לך ילדים, יש לך אישה, אתה אבא הבית. לא צריך לעבוד אחרי 8 שעות, אמרנו באחד השיעורים, לא צריכים לעבוד 12, 14, 15 שעות, 16, להתאבד על הכסף, לא. מאין יבוא עזרי עזרים, השם עושה שמיים וארץ, הקדוש ברוך הוא יביא לך את הפרנסה החלקה, אבל בתנאי שאתה תפתח בו. ויש ללכת לעבוד, נורמלי, 8 שעות כל יום, מספיק. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יהודי נדרש לזכור תמיד שהעבודה והמלאכה אינן תכלית החיים, אלא רק אמצעי לפרנסה. אתה הולך לעבוד כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותך להביא פרנסה הביתה. כדומה החיים האמיתיים חיי הרוח, לימוד התורה, התפילה, התעסקות כיום המצוות, עשיית מעשים וכיוצא באלה. הרעיון זה רמוז גם הפסוק יגיע כפיך. זאת אומרת שמה אנחנו יודעים ביגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך? ההדגשה כאן היא על יגיע כפיך רק את הידיים הכפיים, כלומר כוחות העשייה יש להשקיע בעסק ומלאכה.
אבל את הראש, מה עושים עם הראש? את הראש ואת הנפש, מה צריך לעשות את זה? לשמור את זה פנויים לתורה ולעבודת השם. כשיהודי נוהג כך, הוא זוכה לאשריך וטוב לך. זאת אומרת, שאם עכשיו אתה עובד קשה, 17, 18 שעות כל יום, ואתה אין לך זמן אפילו להתפעל לקדוש ברוך הוא, אז איפה הכרת הטוב? להתפלל אליו. איפה הכרת הטוב? להכיר לו. זה שהוא נותן לך פרנסה, כי הכסף שיגיע אליך, זה לא מהמעסיק שלך, זה אך ורק מבורא עולם. שהשבת תהיה שבת. יבוא מישהו וישאל, אם לא אשקיע בעסק את כל כוחותיי ונשמתי, איך אבטיח בית הצלחתו ואת שגשוגו? כן, יש להשיב שצריכים גם אמונה בקדוש ברוך הוא. יהודי מאמין שבסופו של דבר הפרנסה הבאה מאת הקדוש ברוך הוא. תפקידו של האדם הוא להכין כלי שבאמצעותו יקבל את ברכת השם, ולכן עליו לעבוד ולעסוק במלאכה. אבל מי שקובע אם ירוויח מעבודה וכמה, זה רק הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא משנה כמה תעבוד קשה, מה שישאר לך בכיס זה מה שהשם החליט. אני אומר, זה מה שהקדוש ברוך הוא החליט. יבוא מישהו וישאל, שהשבת תהיה שבת, יש כאלה נלחמים על שבת, הפגנות, עניינים, אנחנו לא בעד הפגנות. צריך לבוא, לעשות קדושה בעולם, לזכות הרבים מתוך מאור פנים לכל אחד ואחת. וזה הרבי הנחה אותנו, לעשות טוב אחד כלפי השני. גם אם אני לא מסכים איתך, זה לא משנה. יש לנו ימין, שמאל, חרדים, אשכנזים. לא שומעים תורה מצוות, אבל יחד עם זאת, המכנה המשותף, החזק, זה אחדות. יבוא מישהו וישאל, אם לא אשקיע בעסק את כל כוחותיי ונשמתי, אך אבטיח את הצלחתו ואת שגשוגו, על כן יש להשיב, שצריכים גם אמונה בקדוש ברוך הוא. יהודי מאמין שבסופו של דבר הפרנסה באה מאת הקדוש ברוך הוא. תפקידו של האדם הוא להכין כלי שבאמצעותו יקבל את ברכת השם, ולכן עליו לעבוד ולעסוק במלאכה. אבל מי שקובע אם ירוויח מעבודה וכמה, זה רק הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש כאלה עובדים, בכלל, אתה לא יודע בכלל איך הם סוגרים את החודש. עוד לא התחילו את החודש וכבר נמצאים במינוס. יש לכאורה הרבה סוגים, אבל אתה צריך להתמקד בטוב, וגם כשלא הולך, צריך להגיד תודה רבה לך השם. בהכל. בהכל צריך להודות לו. אנחנו צריכים לדעת, אחים יקרים, שלהשקיע את כל כוחותיי וכל נשמתי על ידי ההצלחה והשגשוג. איך אני עושה את זה? על ידי אמונה בקדוש ברוך הוא. אמונה, להאמין. בגלל שאני מאמין בקדוש ברוך הוא שכל מה שהוא עושה, הכל זה לטובה. והשיעור הזה עכשיו מוקדש לזכות הרבים, לשם שמיים, לפאר את בורא עולם ולקדש אותו ולהמליך אותו עלינו, כי הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדך. אם כאשר, אומר הרבי, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר שיהודי לא צריך להשקיע את כל כולו בעסקיו, כיוון שהדרך לקבל ברכתו היה לו כדי לבסס את העסק, הוא דווקא כאשר מקיים את רצון השם, ולא כשעושים הפוך מזה. האדם רוצה איפה בהצלחת עיסוקיו, צריך להימנע מלהשקיע בהם את כל הנפש. הקדוש ברוך הוא נותן ברכתו, וברוך השם יש בשורות טובות, ויש הצלחה ויש סייעתא דשמיא ויש פרנסה טובה, אבל יחד עם זאת אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים להשקיע באמונה, הכי יקרים, להשקיע באמונה
שכל מה שעושה השם גם זו לטובה, כל מה שעושה השם גם זו לטובה, כל מה שעושה השם גם זו לטובה, כל מה שאתה עושה השם. כאשר יהודי עובד בשישת ימי המעשה על פי הדרכת התורה, גם השבת שלו שונה. אין לו כל קושי להפנות את כוחו, נפשו, לעניינים שברוח, ואין הוא חושב וממהר כל אדם בעיסוקי החולין שלו. כך יש לו חיים יהודים אמיתיים, אין בימי החול והלכה עד כמה וכמה. זאת אומרת, שיהודי הולך להביא פרנסה הביתה, הוא מתקשה כל השבוע. ופתאום אומרים לך, יש לך איזה יום לפרוש, אתה צריך לצאת בחוץ. תתחיל לחשוב, טוב, אני אלך עם מישהו אחר שהוא יעשה. אתם מבינים? איפה הדבר הכי מוצלח בחיים? שבת היא מקור הברכה. אותי ביניכם, של בורא עולם. הנה עכשיו ירד הרשתות. איזה רשתות ירדו? ירדו עכשיו נחסם לפייסבוק רשתות אינסטגרם. תראה כל העולם, טק טק, תראה כמה מנה אצלך. והנה איך בורא עולם, מרק צוקברגר נהיה עשיר בזכות בורא עולם. יש לו אמונה. האם אתה עכשיו מתנהג כמו עשיר, שאתה חושב בגדול ובענק עם ראש פתוח, או שאתה עכשיו מסתכל אשר שבתך כמו שכיר, יאללה, מתי שיגידו לי אני אעשה, אם לא אני עושה ראש קטן. האם אני מתקדם קדימה לכבוד השם עוד צעד, או שאני חוזר אחורה? אם זה לכבוד השם, אז יאללה אבא, תסדר אותי. עכשיו לגבי איך מצליחים בפרנסה. החלק השני של השיעור. תראו, אחים יקרים. כדי להצליח בפרנסה, הבוטח בהשם חסד וסובנו. אני צריך לפתוח אך ורק במי, כמו שאנחנו אומרים בשיעורים, במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן את הפרנסה, הוא דואג להכל, לא מודאג. זה כמו שתינוק. שהוא נולד, כולם באים, מלפים אותו, מחבקים אותו, רק צורך, כולם באים אליו, ההורים, הסבא, הסבתא, האחים, אחרות, כולם באים לשמוע מה יש לו לומר. אתה חושב שהוא מודאג ממשכנתה, מארנונה, מחשמל, ממים, מגז? לא מודאג מכלום. אז מה אתה דואג? תהיה כמו תינוק קטן. תן לקדוש ברוך הוא להוביל, לך יקר ואהוב. אין כמו השם. אומר המהר"ל מפראג. אמר רבי זיירא, כל היושב בבית המדרש תורתו נעשית לו קריים קריים. אומר רש"י על המקום נעשה לו קריים, משכח לימודו ואינו נזכר אלא בסירוגין. אומר המהר"ל מפראג, תורתו נעשה קריים קריים, זה היה שם בבית המדרש. כי התורה כדי לקבל צריכה מחייבת את האדם להתעוררות, השתוקקות, ביותר מכל עניין אחר. כאשר יושב מפעם לפעם בבית המדרש, חסר הוא התעוררות עקביות ברצון. לכן, תורתו נעשית קריים, כלומר שהתורה למעשה בטלה, אין לה קיום. וכאן אמרו שצריך שיהיה לאדם הספנים. איפה הספנים? הספנים ללימוד התורה. שהרי נאמר ולא הביישן למד, כדבר, כי לצורך לימוד התורה מחייב התעוררות האדם מי שהיה הספנים לתורה, נראה שאינו בעל גוף, שאין בו גסות החומר, ולכן מוכן לתורה, ואילו הביישן מי שאינו שם בבית המדרש, ושהוא מקום שהלומד צריך שיהיה פונה, נדרש על השכלי, ואילו היה נמשך עד אחרי שינה, שהוא ביטול נפש, ולכן תורתו גם כן תתבטל. אחים יקרים, איך מגיעים לפרנסת תורה? דבר ראשון, אני לוקח את כל הפרנסה שלי כמו כדור שלג, וזורק אותה. זורק אותה לקדוש ברוך הוא, ואומר לאבא, אבא, תודה רבה שזכיתי להיות בעולמך,
תדאג לי לפרנסה טובה. תדאג לי לפרנסה טובה שאני יכול להביא הביתה לאישה, לילדים, גם לעצמי, לפנק את עצמי מותר, בשמחה רבה. אני צריך לדעת שברגע שאני בא, ואני פותח בהשם, כל הלונה דרכך ופתח עליו הוא יעשה, אני פותח בך השם, כל מה שאתה עושה אני איתך. איתך באש ובמים, אתם מכירים את החבר'ה האלה, אני רבנו, אני איתך באש ובמים. עד הסוף, הנה אתן לכם דוגמה היום. אחד המקורבים של הקהילה של בית לוי יצחק, חב"ד. לצערי הרב היום, הנה אני אומר את זה בשידור חי. לצערי הרב היום, פרצו, עשו נזק, בתוך בית כנסת של לוי יצחק. אני מאמין שלמעלה הוא למעלה יפעל בשמיים. שאלו אותי, רבנו, מה אתה אומר? אמרתי להם, כל מה שעושה השם גם זו לטוב. ואני אסביר. רע לך, מר לך, הייתי כעוס כמעט יום שלם. עצוב באמת. ואני אומר דבר כזה. בגלל שנפגע משהו, אנחנו נוסיף ביתר שאת וביתר עוז ב-200% יותר. זה אומר לי כמה הבחירה במקום הזה הייתה בחירה מעולה, מצוינת. ואני יודע שזה הולך להיות שם זיכוי ערבים גדול מאוד, ולכן בעזרת השם ככה אנחנו נזכה כבר לגאולה אמיתית והשלמה, נזכה כבר לביאת משיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם על כל הצופים והצופות נגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. אחים יקרים ואהובים, כל מי שרוצה לתרום לנו ספר תורה של לוי יצחק זכר צדיק וקדוש לברכה, מוזמן לצלצל לטלפון 052-322-6166. אנחנו מתקרבים עוד מעט לסיום חומש, כתיבה חומש שמות, אז כולם ללא יוצא מן הכלל שותפים בספר תורה שיאיר את העולם לעוד אלפי שנים עד ביאת משיח צדקנו. בשורות טובות, ברכה והצלחה מתוך נחת, שמחה, אמונה, רוגע, שלווה. אחים יקרים, זכות להגיד שאני אוהב אתכם, אתם אנשים מדהימים, וברוך השם התגובות הן חיוביות, ושנזכה תמיד לקדש שם שמיים מתוך נחת ושמחה ואמונה טהורה. בשורות טובות, ברכה והצלחה.